הם מכינים דשים אדומות בקרי חריף. עם חלב קוקוס, עם אננס, עם כל מיני דברים טעימים. לשטוף טוב טוב מכל הלכלוך, אין צורך להשרות, זה מאוד עדין. שטפתי את הדשים קצת, הוצאתי מהם את כל הלבן שמצטבר, המילן, ולבשל אותם עד שזה מתרכך. את המים לא זורקים, אנחנו נצטרך מים לרוטב. בצל, עגבניות ירוקות. קצת גזר מגורד. חתיכות אננס. אני מוסיף את הקרי האדום הזה. מתחיל להוסיף לאט לאט חלב קוקוס.
את השום. נותנים לזה להתבשל קצת בתוך החלב קוקוס עד שכל האננס והבצל ושום והגווניות וגזר הכל מתרכך, וכשהעדשים יהיו מוכנות נוסיף את העדשים לכאן. חריף, חריף טעים, מלח. קצת לימון לשבור את החריפות קצת. הרוטב הצטמצם לו, נהיה לו קרמי. העדשים מוכנות, אפשר להוסיף אותן. אני מוסיף אותן עם החלק גדול מהנוזלים שלהם, כי יש בזה הרבה טעם בנוזלים. תן לזה להתבשל עוד איזה 10 דקות ככה, להתערבב עם כל הטעמים. אפשר בינתיים להכין את האורז. קצת אגוזים בשביל הטעם. כוס אורז. שתי כוסות מים. עשר דקות משהו כזה. כשיש חורים באורז מורידים מהאש, שמים בצד. יש חורים באורז, להוריד מהאש, לשים בצד ל-10 דקות. אורז עם אגוזים, יצא אחד אחד טעים.
עדשים אדומות בקרי חריף אש עם אננס, עגבניות ירוקות, בתיאבון. איך יצא? מרגיש בהודו. אין ספק שהחלב קוקוס עושה את זה בטעם של מזרח. חריף. בתיאבון.